אמר רבי יצחק, שנה שמלך המשיח נגלה בה, כל מלכי אומות העולם מתגרים זה בזה. השנה שמלך המשיח הולך להתגלות בה, יהיה מלחמת עולם, כל האומות מתחילים לריב אחד עם השני. מתחיל להתקיים. אוקראינה, רוסיה, אבל זה מצטרף עכשיו, סין. עכשיו תקשיבו טוב. עכשיו אתם יכולים לשמוע את הפצצה. מלך פרס, איראן, מתגרה במלך ערביה. מי זה ערביה? ערב הסעודית. קורא או לא קורא? מלך פרס מתגרה במלך ערביה, מתגרה בערב הסעודית. כל מה שאני קורא לכם זה לא חדשות ולא... זה משהו שנכתב לפני אלפי שנים. פסיקתא רבתי, מדרשים, אלפי שנים. לא ספר שלפני 100 שנה, אלפי שנים. והולך מלך ערביה ליטול, לאדום, בארצות הברית, ליטול עצה. שמעתם? אני לא ממציא דברים, לא מנ... אתם יודעים, יש כאלה, מסר מהשמיים, חלמתי, עזיתי. אני קורא לכם את רבותינו. בגלל זה גם את הדברים האלה לא מפחד להגיד, כי דברים שכתובים. זה נכתב לפני אלפי שנים. איזה כוח היה לחכמים. מלך ערביה הולך לאדום ליטול עצה מהם. וחוזר מלך פרס ומחריב את כל העולם. פה כתוב, שאלו, תגיד משהו מעתיד, בפסיקתא רבתי כתוב שאיראן תתקוף בסוף ותחריב, אבל פה רבותיי אני רוצה שתעצרו. מפחיד קצת, תקשיבו טוב. עכשיו אני רוצה שתשמעו את ההמשך ותבינו למה אני לא מפחד. וכל אומות העולם מתרעשים ומתבעלים. יהיה לחץ בעולם, יש לחץ, מי שקצת מכיר, יש לחץ בעולם, אבל אומרים להיכן נלך. כאן מגיע החלק שקשור אלינו. אומרים להיכן נלך ולהיכן נבוא. והקדוש ברוך הוא אומר להם, לעם ישראל, בניי, אל תיראו. ואת זה אני רוצה שלחץ לעצמי. איך שמחתי לקראת. בניי, אל תיראו. כל מה שעשיתי, לא עשיתי אלא בשבילכם. מפני מה אתם מתייראים? אל תיראו. הגיע הזמן גאולתכם. אחים יקרים, אין ממה לפחד. אין ממה לפחד. הקדוש ברוך הוא אומר לנו שיקרא את הנבואה הזאת, אל תיראו. הגיע הזמן גאולתכם.